חברה בינלאומית לתזונה מתקדמת, פועלת באמצעות מחירת מוצרי התזונה מהטובים ביותר בעולם. החברה פועלת לקידום אורח חיים בריא, המשלב תזונה נכונה עם פעילות יומיומית. אחד מתחומי הפעילות העיקריים של החברה הוא ייצור ושיווק מוצרי תזונה התומכים בספורטאים ברמות שונות. מאנשים המעוניינים לשלב פעילות גופנית עם תזונה נכונה ומאוזנת ועד לספורטאים מקצועיים. במסגרת הפעילות של הרבלייף בתחום הספורט, נותנת החברה חסות לספורטאים רבים ברחבי העולם וגם בישראל. הרבלייף ישראל גאה להיות נותנת חסות ל3 קבוצות ספורט מובילות בענפי ספורט שונים. חסות תזונתית ראשית למועדון הכדורגל של מכבי חיפה, המועדון המעוטר ביותר בכדורגל הישראלי ב-20 השנים האחרונות. חסות ראשית למועדון הכדורעף של מכבי הרבלייף תל אביב גברים, אלופת ישראל ב5 השנים האחרונות. חסות ראשית למועדון הכדורסל של הרבלייף רמת השרון נשים, זוכת 6 אליפויות ישראל, וחסות תזונתית ראשית לשחקנית הטניס, קרן שלמה, מהשחקניות המובילות בישראל. אחרי הכל, הגוף שלנו זה בעצם מקור הפרנסה שלנו, ואם אנחנו לא נשמור אליו אז אנחנו נהיה בצרות. ההבדל של קילו או 2 הוא מאוד משמעותי במקצוע שלנו. ספורטאי מקצועני בעיניי זה מישהו שצריך לחשוב כל יום על הסדר יום שלו. אם זה מתי הוא קם, אם זה מה הוא אוכל. לחץ פיזי, גם נפשי. ואם אנחנו מדברים על תזונה, התזונה פה משחקת תפקיד סופר חשוב על איך להתאושש או לשפר את היכולות של הגוף של האתלט. הצרכים התזונתיים של ספורטאים מקצועיים שונים בצורה משמעותית משל האדם הממוצע. בכדי שספורטאי מקצועי יוכל לממש את הפוטנציאל הטמון בו ולהגיע להישגים המרביים, הוא זקוק לתוכנית תזונה מדויקת מאוד, אשר צריכה להתמך על ידי מוצרי התזונה הטובים ביותר. להרבלייף מגוון מוצרים המאפשר זאת. מוצרים אלה הם פרי פיתוח המתבסס על שנים של מחקר, ידע וניסיון. בלי תזונה נכונה ותזונה בריאה, קשה מאוד להגיע ליכולות. כי אם אתה לא תאכל כמו שצריך לפני האימון, אז לא לך את האנרגיה להעביר את האימון כמו שצריך. עכשיו, ככל שאתה מתאמן יותר ויותר שעות, אתה צריך גם תוספי מזון, כי אוכל לבד לא יספיק לך. לכן חשוב מאוד שאתה תוספי מזון, בעיקר אם אתה מתאמץ ועושה שעות רבות של פעילות גופנית. אנחנו כשחקני כדורגל בליגת העל, אנחנו עובדים מאוד קשה. במהלך כל השנה עובדים מאוד קשה, ולשמחתנו הרבלייף נותנת לנו כל מה שאנחנו צריכים מבחינת ערכים תזונתיים. הרבלייף ממשיכה בכל עת לפתח מוצרי תזונה מתקדמים, המיועדים גם לספורטאים הנמצאים בחוד החנית של ענף הספורט בו הם עוסקים. המוצרים של הרבלייף באמת מאוד עוזרים לנו. אני באופן אישי מאוד מרגיש את זה במשך הזמן של ההתאוששות שלי. אני מתאושש הרבה יותר מהר בעזרת המוצרים של הרבלייף. לא, אני מרגישה שברגע שאני נותנת ביס, אני אוטומטית אני מרגישה הרבה יותר טוב. הרבלייף נפלה הכי טוב שיוכל ליפול מבחינתנו. ואני חושבת שהמוצר הזה נתן תשובה נהדרת לשחקניות ופתרון מצוין לתזונה בריאה. התוכנית שלי כללה שייק וחטיפים ותה במהלך היום. הרגשתי שהביצועים שלי על המגרש ממש השתפרו, וכל היכולת הפיזית שלי, ואני יותר רעיל במשך היום, והכל הרבה יותר כיף וקליל. החיבור בין הרבלייף לספורט על ענפיו השונים הוא חיבור טבעי ביותר. המצוינות, המובילות, המקצוענות, הראייה לטווח ארוך וההתמדה הם רק חלק מהתכונות המאפיינות את הרבלייף, כמו גם את הספורטאים המקצועיים. לי זה תוספות חשובות. איזה יום שאני לא שותה, שאני לא לוקח, אני מרגיש שזה חסר לי משהו. הבנות מאוד נהנו מהמוצרים. חלקם גם ירדו במשקל משימוש של המוצרים. חלקם פשוט עוד השתמשו בזה כתוספת. הרבלייף בשבילי היום זה אורח חיים. אני שותה שייק בבוקר, אוכלת חטיף חלבון במהלך האימון ושותה משקה איזוטוני. בנוסף לאורך היום אני משתמשת בכל המוצרים של הרבלייף ונמרחת בפני השמש. ההתרשמות שלי מאוד מאוד טובה מהמוצרים של הרבלייף. אני מאוד מאוד שמח שנוצר הקשר הזה. אני יודע שזה עוזר לי, אני יודע שזה עוזר מאוד לכל הקבוצה. בסך הכל זה תורם המון. המוצר הזה הוא מאוזן מבחינה מה שאנחנו, הגוף שלנו צריך. וזה פתרון שלא צורך זמן, ולא צריך עשייה, ולא צריך הכנה, ולא צריך זה. מה יותר מזה? כל דבר הוא כל כך נגיש.
אז אני ממליצה את זה לספורטאים, לילדים שלי, למשפחה שלי, לכל אחד. הרבלייף ממשיכה ותמשיך לשנות את חייהם של אנשים רבים בישראל ובעולם, באמצעות מוצרי התזונה המתקדמים שלה ובאמצעות חינוך לאורח חיים בריא ופעיל. הרבלייף, תזונה נכונה לחיים טובים יותר.